שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם, אנחנו נתחיל, לאט לאט יצטרפו עוד אנשים. אז ככה, מי שלא מכיר אותי, שמי רונן פאלוב מחברת מפעיל, מצוות תלת מימד. הוובינר הזה מוקלט, אנחנו נשלח אליכם בסוף את ההקלטה, כבר התחלנו את ההקלטה, כרגע המיקרופונים של כולם סגורים. מטרת הוובינר שלנו היום היא למעשה להציג איך על ידי סריקה תלת מימדית תוכנת Geomagic Control X, אפשר לייצר דוחות בקרת איכות בצורה יעילה ואיכותית ואינפורמטיבית. זמן הקדמה שלי תהיה כ2-4 דקות. מי שיציג את ההדגמה הוא סשה מנוקובסקי. סשה, הוא לא אפשר שאני קורא לו ככה, אבל הוא מומחה לתחום הסריקות, יש לו כבר עשור ניסיון בתחום של הנדסה לאחור, בקרת איכות, עם סורקים ותוכנות שמשמשות למטרה זו. מבחינת, בסיום של ההדגמה, אנחנו ניתן זמן של 10 עד 20 דקות לשאלות, ולאחר מכן אנחנו נשלח לכם את ההקלטה, ונשתף אתכם איזה צ'ופר אנחנו נותנים לכל המשתתפים של הוובינר. רגע לפני שאנחנו עוברים אתם רואים את המסך שלי, נכון? שמישהו יעשה לי ככה עם האצבע, נכון? מעולה. רגע לפני אני מעביר את השרביט לסשה, אז מפעיל מפיצה מייצגת ונותנת שירות למספר יצרנים, כגון HP, פתרונות מחשוב, פתרונות הדפסה, אני והצוות שלי, אנחנו מצוות תלת מימד, אז אנחנו נותנים פתרונות של הדפסה תלת מימדית, DLP, FDM, NGF, והיום אנחנו מדברים על סורקי תלת מימד ומה אפשר לעשות איתם. אז ככה, מבחינת סורקי תלת מימד, מפעיל מייצגת את חברת שיינינג 3D, בסורקים אפשר לעשות 2 משימות עיקריות, 1, הנדסה לאחור, 2, בקרת איכות, אלה שני היישומים העיקריים עם הסורקים. מבחינת זמן סריקה אפשר לייצר תוך כמה דקות בודדות עד שעה לסרוק גופים קטנים עד גדולים. שיינינג 3D היא חברה שמאוד מתפתחת וחברה סינית מצוינת שכל הזמן מפתחת פתרונות חדשים. למשל, אם בעבר בשביל לבצע סריקה היה צורך במחשב שמחובר לסורק, היום יש להם כבר סורקים שהם גם ניידים מלאכותיים שעובדים על סוללה, שזה מאפשר לסרוק גופים גדולים כמו עצם של נגיד כנף של מטוס או גוף של אונייה, וכמו כן סורקים שמאפשרים לעבוד בדיוקים גבוהים עד 5 מיקרון, ולחלופין לעבוד גם עם חלקים שהם לא חייבים מארקרים, כלומר יש בשביל לשפר את הדיוק הסורקים חייבים בעצם איזשהם מארקרים, ויש סורקים שיש להם סוג של אנטנה שמאפשרת עבודה בלי מארקרים. מפה אני מעביר את זה לסשה, ככה אנחנו בעצם מקבלים את המודל ומעבירים אותו לעבודה בתוכנת בקרת איכות. סשה, אני מעביר את זה אליך. אחלה, תודה רונן. תציג את עצמך אז שלום לכולם, קוראים לי סשה, אני עצמאי בתחום הסריקה התלת-ממדית, כמו שאומר יש לי 10 שנות ניסיון בתחום הזה. אני עוסק בתחום הסריקה בשלוש נושאים עיקריים, אני מעביר קורסים הדרכות, אני נותן ייעוץ ואני עושה עבודות פרויקטליות, שהן בדרך כלל או לעשות reverse engineering על סמך סריקה, או בעצם לעשות ביקורת ממדית על סמך סריקה. אז בואו נקפוץ ישר לתוכנה. אני אעשה לכם שיתוף מסך. אז בעצם, כפי שרונן אמר, יש לאחר שלב הסריקה, אחרי שסיימתם לסרוק את החלק שלכם באמצעות סורק של שיינינג, צריך לעשות איתו משהו. אז אחד הדברים שאפשר לעשות זה לקחת אותו ולמדוד אותו, לעשות לו ביקורת ממדית. בשביל זה יש את התוכנה הזאת, זו תוכנה שנקראת Control-X, אוקיי? והמטרה שלה זה להכניס קובץ סריקה, למדוד אותו, ובסופו של דבר להפיק דוח ביקורת. וזה מה שאנחנו נדגים פה היום. אוקיי? אז דבר ראשון, בואו נבין איך היא בנויה. היא קצת דומה מאוד לממשק של אופיס, כאילו יש טאבים למעלה, שבעצם בטאבים האלה יש פקודות. בצד שמאל יש לנו עץ פיצ'רים,
כל מה שאנחנו בעצם נבנה יופיע פה, כבר מחולק לנו לפי קטגוריות. בחלק הזה, בחלק העליון, מתחת לסרגל פקודות, יש סרגל תצוגה, שבו כאילו אפשר לשלוט על הוויזואליזציה של התוכנה. בחלק התחתון יש פקודות של פילטרים, ובצד ימין יש חלון של פרמטרים. אוקיי. אז דבר ראשון, כדי בעצם למדוד משהו, צריך להביא את המודל שעליו אנחנו רוצים למדוד. התוכנה הזאת מודדת חלקים יחסית לקד, אז אנחנו נביא את הקד שלנו. הכנתי לנו פה קובץ קד. זה בעצם החלק שלנו, זה חלק לימודי, חלק לדוגמה, שבעזרתו אני מעביר הדרכות על ביקורת ממדית. והדבר הבא שנעשה, זה בעצם נכניס את קובץ הסריקה שלנו. כן? אנחנו ניקח את הסריקה, ופשוט נגרור אותו לתוך החלון. והנה יופיע, יש לנו את המודל באפור, את הסריקה בכחול. לפני שממשיכים הלאה, בואו נבין מה זה בעצם קובץ סריקה ואיך הוא בנוי. הקובץ סריקה שלנו בנוי ממאות אלפי נקודות, לפעמים מיליוני נקודות, תלוי בגודל הקובץ. וכל נקודה כזאת, יכול לעשות לזום, כפי שאתם יכולים לראות, יש לה בעצם משוואת ערך לנקודת CMM, יש לה XYZ ויש לה גם כיוון IJK. כל 3 נקודות כאלה בעצם מתחברות למשולש, לפוליגון, וזה בעצם יוצר את קובץ הסריקה שלנו. אוקיי? קובץ הסריקה זה קובץ מידע, ועכשיו אנחנו נרצה למדוד אותו. כדי למדוד אותו, אנחנו דבר ראשון נרצה להלביש את הסריקה על המודל. אז אנחנו הולכים לפקודה שנקראת alignment, אנחנו בהתחלה נעשה alignment ראשוני, מפעילים אותה, נותנים למחשב לרוץ, וה-alignment הזה מה שקורה בעצם, התוכנה מזיזה את הסריקה ומלבישה אותה על המודל. לאחר מכן אנחנו נבחר איזשהו alignment עיקרי שנעבוד איתו. בדרך כלל שתי alignmentים הכי נפוצים זה alignment לפי best fit, שזה אומר לתת למחשב לרוץ ולמצוא את ההתאמה שיש לה את השגיאה הכי קטנה בין הסריקה לבין המודל. פשוט מפעילים אותה. לפעמים זה מזיז את זה הרבה, לפעמים זה מזיז את זה מעט. אפשרות נוספת זה בעצם לעשות alignment לפי דאטומים. אם אני לחץ פה יש לי דאטום alignment, ובמקרה הזה זה נורא פשוט, אני פשוט לוחץ על הפייסים שאני רוצה לעשות לפיהם דאטום. לדוגמה המישור העליון, לאחר מכן המישור הזה, ועוד מישור נוסף. ובעצם יש לי alignment לפי דאטומים, כאשר ההיררכיה פה חשובה כמובן, דאטום הראשון תהיה השגיאה הכי קטנה, דאטום השני שגיאה יותר גדולה וכן הלאה. אוקיי? לצורך ההדגמה היום אני אשתמש ב-alignment לפי best fit, למרות שזה לא כזה משנה פה במקרה הזה. אוקיי, אז עכשיו שהסריקה שלי בעצם יושבת על המודל, לפני שאנחנו מתחילים במדידות, אני רק אסביר מה בעצם קורה מאחורי הקלעים. זאת אומרת, אחרי שהלבשתי סריקה על מודל, כל נקודה בסריקה מוצמדת לאיזשהו פייס או פיצ'ר במודל. לצורך העניין, אם אני לחץ על המישור הזה, אני אפעיל את זה, אני יכול לראות את כל הנקודות שהוצמדו מהסריקה למודל. אוקיי? דבר נוסף שאני יכול לעשות, אם אני אסתכל על נגיד הצילינדר הזה, גם כאן, אם אני אסתכל על הצילינדר הזה, גם כאן אותו דבר. זאת אומרת, אתם יכולים לראות בצהוב את כל הנקודות מהסריקה שהוצמדו לאותו פייס במודל. זאת אומרת שאחרי שעשיתי alignment, יש קשר בין הסריקה, בין כל נקודה בסריקה, לכל פיצ'ר במודל. אוקיי? אחלה. בשלב הזה, האמת, אני יכול לכבות את הסריקה, ופשוט לעבוד על המודל. אוקיי? אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, זה בעצם לראות כמה קרוב הסריקה שלי, או כמה קרוב המציאות שלי בעצם, למודל שלי. אז אני הולך לפקודה שנקראת 3D Compare, זה בעצם השוואה תלת-ממדית שתיתן לי מפת צבעים. אני נכנס אליה, ומה שאתם רואים כאן, זה בעצם מפת צבעים, מפת הפרשים בין הסריקה למודל. כאשר מה שבצבע ירוק, זה נכנס לי לטולרנס הדיפולטי שמוגדר פה של פלוס מינוס עשירית. אני יכול לשנות את הטולרנס ולהגדיל, להקטין. ומה שבעצם יש לי, איפה שיש לי תוספת חומר, אני אראה את זה בגוון אדום, איפה שחסר לי חומר, אני אראה את זה בגוון כחול. לצורך העניין אני אבוא לפאה הזאת, ואני אראה פה שיש לי איזשהו צבע כתום, זאת אומרת שיש לי פה תוספת חומר.
אני יכול פשוט לדקור את המודל שלי, ואז אני אקבל בעצם נקודות דגימה, כמו שיש לי נקודות דגימה ב-CMM, שמדגימות את ההפרש בין הסריקה למודל. לצורך העניין, באזור הזה יש לי בערך 0.42 מילימטר תוספת חומר בסריקה. בנוסף, אני רואה כאן איזשהו קדח, משהו כחול. אז זה אומר שחסר לי שם חומר. סביר להניח, חסר לי שם קדח. שכחו לעשות. אני רואה, חסר לי כאן קדח של כמעט 7 מילימטר. שכחו לעשות. שוב, הסיבה שאני עושה את מפת הצבעים הזאת, כי זה ממש זורק לי ישר חריגות או איזושהי בעיות שישר קופצות לעין. לצורך העניין, גם אם אני אתקדם פה לקדח, אני רואה שיש לי כאן תוספת חומר בקדח. זאת אומרת שהקוטר אצלי קטן יותר ב-0.37. כל מיני בעיות שיכולות לקפוץ לי ישר. בעיה נוספת שהיא מאוד מאוד שגרתית זה דבר כזה, כשיש מצד אחד חסר לי חומר, ומצד שני יש לי תוספת חומר, אז אני יכול לראות שזה אומר שבעצם יש לי הזזה בקדח, שהקדח לא מוקם במקום הנכון. אוקיי, נגיד וסיימתי לחקור את החלק שלי וזה מספיק מבחינתי, אני יכול לסגור אותו, אוקיי? וכבר עכשיו התווסף לי כאן פיצ'ר של ההשוואה, של 3D Compare. ברגע שלחצתי עליו אני יכול לראות בחלון למטה את התמונה של הפיצ'ר. התמונה הזאת כבר תופיע לי בדוח. אם אני נראית לי קצת מוזרה פה, אני יכול בלחיצה פשוטה לשנות אותה, וזה ישנה לי אותה בהתאם למה שמוצג. כבר נראה יותר טוב. אחלה. אחרי שעשיתי מדידה תלת-ממדית, אני יכול לכבות אותה, ועכשיו אני יכול לעשות את אותו דבר, רק הפעם בחתך מסוים. אז אני הולך לפקודה שנקראת 2D Compare, בוחר איזשהו מישור, ומפה אני פשוט גורר לאיזה עומק אני רוצה את החתך שלי. נגיד במקרה הזה לעומק 3 מילימטר. אוקיי, לוחץ המשך, ומופיע לי חתך. את החתך שיש בו גם מפת הפרשים. אם אני אתקרב קרוב מאוד, אתם יכולים לראות שהקו השחור זה הקו של המודל שלי, והקצה של הקו הצבעוני שם נמצאת הסריקה שלי. וכבר בשלב הזה הוא נותן לי מפת צבעים של הסטיות. לדוגמה, באזור הזה, אם אני אדגום פה, יש לי סטייה, יש לי תוספת חומר של מילימטר, כמעט 1.1 מילימטר. באזור הזה אין לי תוספת חומר, כמעט יושב על ה-0, 500, אוקיי? נגיד פה, יש לי תוספת חומר של 0.29, נגיד 0.3 בערך. אחלה. וגם כאן אני בעצם, זה אותו דבר כמו בתצוגה התלת-ממדית, רק הפעם בחתך מסוים, אוקיי? בנוסף, כדי להדגיש את החריגות, אני יכול להגדיל את ההגבר שלי, נגדיר אותו, ככה שזה יהיה יותר, שהסטיות יהיו יותר בולטות, אוקיי? אחלה, מעולה. יופי, ממשיכים הלאה. אז אחרי שבדקתי את החלק, ראיתי את ההפרשים בתלת-ממד ובדו-ממד, אני רוצה עכשיו לבצע מדידות ישירות, וגם לעשות מדידות של GDNT, של טולרנסים גיאומטריים. אז בשביל זה אני הולך לטאב שנקרא Dimensions, פותח אותו, וכאן יש לי סרגל של פקודות של מדידות. יש מדידות ישירות, יש לי מדידות אורך, רדיאליות, זווית, טולרנסים גיאומטריים, וכן הלאה וכן הלאה. ובשלב הזה אני מסתכל על הסרטוט שלי, ואני מתחיל לעבור מידה מידה, ולבנות אותה בעצם, ככה, ובעצם למדוד אותה. אז דבר ראשון שאני אוהב לעשות, זה להגדיר דאטומים. אני לוחץ פה, פותח קבוצה חדשה, מופיע לי גרופ אחד, אני משנה את השם בצורה פשוטה לדאטומס. דאטומס. אחרי שפתחתי, שיניתי אותה לדאטומס, אני הולך לפקודת דאטומים ולוחץ על הדאטומים שאני רוצה לבחור. פשוט בוחר אותם על המודל שלי. לצורך העניין אני אבחר את הצילינדר הזה כדי שיהיה דאטום A, אני רוצה את המישור הזה כדי שיהיה דאטום B, ואני רוצה את המישור הממוצע שלהם שיהיה דאטום C. הנה, בחרתי אותו, ויש לי דאטום C. אחלה. הנה, הם ככה נראים. שוב, אחרי שסיימתי, אני יכול להמשיך להגדיר כמה דאטומים שאני רוצה. אין פה באמת סוף, זה בהתאם לסרטוט. לאחר מכן אני קצת מסדר את הוויזואליות, כבר בונה את זה בשביל הדוח. אני מסתכל על התמונה שיש לי בדאטומים, נראה קצת מסורבל, מחליף אותה.
קצת פחות טוב, משנה את זה עד שזה נראה לי יפה ונוח. אוקיי. מעולה, הגדרתי את הדאטומים, אני יכול לכבות אותם. עכשיו אני רוצה לעשות את המדידות עצמם. אני פותח קבוצה נוספת, וקורא לה לצורך העניין הפעם radial dimensions. אחלה. אוקיי, אז דבר ראשון שאני עושה, אני הולך למדוד את הקוטר של הרדיוס של דאטום A. אני בוחר אותו, אני יכול להגדיר כאן איזה טולרנס שאני רוצה, אני אשאר עם הטולרנס שהוא נתן לי, למרות שאפשר לשנות אותו. פשוט זורק את המידה איפשהו, והיא כבר, מה שאתם רואים, היא מחשבת לי את הטולרנס, אוקיי? היא מחשבת לי את המידה, היא מחשבת את הסטייה, והיא צובעת לי בצבע ירוק או אדום, במידה והמידה בתוך הטולרנס או מחוץ לטולרנס, אוקיי? אחלה, מדדתי את זה. לאחר מכן אני הולך, מודד, בוחר מידה אחרת. אני רוצה למדוד את הקוטר של הפין הזה. אותו דבר כאן, אני יכול לשנות לטולרנס אחר, נגיד לעשירית, ואני שם את זה פה, מדדתי, ואני יכול לראות את זה כאן. את המידה ואת הסטייה. אוקיי, עכשיו אני רוצה למדוד את הקונצנטריות של הפין הזה יחסית לדאטום A שלי. אני פשוט הולך לפקודת קונצנטריות, ואני יכול לבחור אותה מהמודל, או שאני פשוט יכול לבחור, פשוט לסמן את המידה. אני אבחר את הדאטום שאני רוצה לעשות עליו קונצנטריות, לוחץ על המידה, וזורק אותה בתוך התוכנה. הנה. אז בעצם מה שאתם רואים, הוא עומד בקונצנטריות של 0.05, מה שקיבלתי זה 0.02 מילימטר. אחלה. זה נחמד ויפה, אבל עכשיו אני רוצה לקחת את הקדחים האלה ולמדוד להם בעצם את הפוזישן יחסית למערכת הדאטומים שבניתי. אז מאוד מאוד פשוט. אני הולך לפקודת פוזישן, אבל לפני זה אני אמדוד 2 מהקדחים. פשוט מגיע אליהם, מודד אותם. אז פה יש לי מדידה שלהם. חץ פה עוד מדידה שלהם. זה המדידות שלהם. אחלה. עכשיו אני בעצם אלך לפקודת פוזישן. אני אבחר את הדאטומים שלפיהם אני רוצה בעצם למדוד את הפוזישן שלי ואת הטולרנס שלו. נגיד נשאר עם טולרנס 0.2. אני אלך לפי דאטום A, לפי דאטום B ודאטום C. אוקיי. לאחר שהגדרתי דאטום, אני פשוט לוחץ על המידה וזורק אותה בתוך התוכנה, והיא מחשבת לי את זה. לוחץ על המידה וזורק בתוך התוכנה. מאוד פשוט, מאוד קל, מאוד אינטואיטיבי. אוקיי, סיימתי עם הפקודה הזאת. מדדתי גם את הקוטר, גם את הקונצנטריות. ועכשיו אני אשמח גם למדוד איזושהי מידת אורך. אז אני הולך ל-Linear Dimension, ואותו דבר מגדיר פה את הטולרנס, נגיד בוחר את הפייס הזה, והמרחק נגיד עד הצילינדר הזה. פשוט אני בוחר אותם. מאוד דומה לתוכנת טיבם, האמת. אני לוחץ על זה, זורק את המידע, ויש לי את המידע. אחלה. אז ככה אני ממשיך בעצם עד שאני בונה את כל המידות שיש לי בסרטוט. מעולה. אני מסתכל על הולך לרדיאל דיימנשן, לפיצ'ר שנבנה לי, אני לוחץ עליו, ואני רואה שהתמונה שאני מקבל כאן בדוח היא קצת לא ברורה. אוקיי, לא נורא. מה שאני אעשה, אני אשתמש בה, אני אשנה אותה. אני קצת אסדר פה. זה דבר כזה. אוקיי. ולחץ פה על כפתור, assign photo, viewpoint, וזהו, וזה השתנה. מעולה. מדדתי את המידות שלי בתלת ממד. אבל עכשיו יש לי בעצם רצון לעבור לדו-ממד. למה דו-ממד? כי מידות מסוימות בסרטוט הוגדרו בחתך, או פשוט יותר נוח למדוד אותם בחתך. אז כדי לעבור למדידות דו-ממד, אני לוחץ פה על 2D, ופותח קבוצת מדידה חדשה. ברגע שלחצתי על זה, הוא שואל אותי איזה חתך אני רוצה לעשות, כמו שעשיתי מקודם במפות צבעים הדו-ממדיות, אותו דבר גם פה, אני לוחץ על חתך, ואני מזיז את זה לאן שאני רוצה. קצת מוריד, אני יכול להזיז עם הסקרולר, אני יכול פשוט לרשום 3 מילימטר. מסתכל, נראה לי שזה בסדר.
לוחץ V, ולתוך החתך שלי, אוקיי? עכשיו כאן, אותו דבר בדיוק כמו בתלת מימד, אני רק בדו מימד, אני יכול לקחת מידות רדיאליות, לצורך העניין את הקוטר של זה, את העיגול הזה, את הקוטר של העיגול הזה, את הקוטר של העיגול הזה, ונגיד הקוטר של העיגולים האלה. הנה, לצורך העניין אתם יכולים לראות שיש לי חריגה בעמידה פה, אוקיי? אני אסדר את זה ככה שזה יהיה יפה ונוח. אחלה. בנוסף, אני גם פה יכול להגדיר, נגיד, position. דבר נוסף שאני יכול לעשות מעניין, בואו לפני שמגדירים position, מידת זווית. אני בא לכאן, ל-angular dimension. shift, אחלה, ומודד את זה יחסית לזווית הזאתי. מגדיר פה טולרנס של 0.3. אחלה. הנה, מדדתי אותה. מעולה. כמו שעשיתי בתלת מימד, אני יכול גם להגדיר פה דאטומים, לוחץ על דאטום, אני רוצה שהדאטום הזה, הוא יהיה פה דאטום D, והדאטום הזה יהיה דאטום E. אחלה. אני יכול למדוד פה ניצבות, נגיד ניצבות של דאטום E יחסית לדאטום D. מעולה, מדד לי ניצבות. נשנה קצת את זה כדי שזה יהיה ברור יותר. אחלה. בנוסף, אני גם יכול למדוד להוסיף פה מידת פוזישן, נגיד של הקדח הזה, רפרנס, יחסית ל-D ו-E. מעולה, מדדתי פוזישן. הכל מאוד פשוט, מאוד אינטואיטיבי, מאוד קל. בואו נסדר קצת את התמונה, כדי שיהיה לנו נוח וברור. אחלה. ככה. אוקיי. סידרתי את זה, אני מסתכל כאן על הפיצ'ר, נראה בסדר. מעולה. אז בעצם אחרי שמדדתי את כל המידות שלי, ואני מרוצה ואין יותר מידות בסרטוט, ואין יותר דברים מוזרים שבסריקה שהופיעו שאני רוצה לחקור אותם, סיימתי למדוד, אני הולך ל-Generate Report ויוצר את הדוח שלי. אני לוחץ על הכפתור ונפתח לי החלון הזה. דקה. כאן בעצם זה חלון יצירת הדוחות שלי. כאן בעצם אני יכול לבחור מטמפלטים כבר דיפולטים של התוכנה, או יש לכם באפשרות לבנות טמפלט אישי שלכם שמתאים לצרכים שלכם. במקרה הזה אני אשתמש בטמפלט שלי שנקרא סאשה. אז ולאחר מכן אני בא לכאן לרשימה הזאת בעצם. ברשימה הזאת מופיעים כל הדברים שיצרנו בתוכנית שלנו. עכשיו אני צריך להחליט אם אני משאיר אותם בדוח או שאני מוציא אותם, אז בואו נעבור. אז Reference ו-Measure Data זה הסריקה והמודל, Initial Alignment ו-Best Fit Alignment. לא נראה לי שזה מעניין אף אחד, אני מעיף את זה מהדוח. לאחר מכן יהיה לי את ה-3D Compare שלי, 2D Compare, את ה-Cross Section שלי. ה-Cross Section, אני רוצה שהוא יהיה בשלב יותר מאוחר, אני פשוט מוריד אותו למטה, ועכשיו אחרי ה-2D Compare יהיה לי את הדאטומים שלי, יהיו לי את המידות הרדיאליות, ורק בסוף את הקרוס סקשן. אחלה, מעולה. בנוסף, אני יכול ללחוץ כאן על צ'קבוקס ולהוסיף 3D PDF לדוח, תמיד נחמד. ופה אני ממלא את הפרטים שלי לפי הסרטוט או לפי המוצר שלכם, לצורך העניין נקרא לזה Webinar Demo, Part Number A1234 דמו, drawing number 67A1 משהו, סיריאל מספר 1. אפשר לשנות פה את השדות, לערוך אותם בהתאם לצורך שלכם, זה פשוט הבחירה הדיפולטית. לוחץ Generate.
וברגע שאני לוחץ על זה, הוא פותח לי את הטמפלט שלי, ומראה לי את הדוח כפי שהוא יופיע. אני יכול לעבור על הפרטים, אני יכול לשנות פה, למחוק פה, לערוך, לצורך העניין אם אני לוחץ על משהו, אני יכול למחוק את התמונה הזאת, להוסיף דבר אחר, אם אתם יכולים לראות את הסריקה, אתם יכולים לראות את המודל, את המפת צבעים שלי, התלת ממדית, לאחר תמיד כל פיצ'ר שהוא מציג, יש גם טבלה מסכמת של מידות וערכים, גם אותה אפשר לשנות, יש פה לצורך העניין, איפה זה? field chooser, הנה יש פה מה שנקרא field chooser, שאפשר לשנות פה את הסדר שלהם, של מה שהוא מציג, ולהוסיף מידע נוסף או להוריד מידע, זה המבט חתך שלי, וכאן אני רואה שהלייבלים קצת פישלתי בהם, קצת לא ברורים, לא נורא, אני יכול לחזור לתוכנה שלי, להגיע לאותה פקודה, ולהיכנס אליה, לשנות קצת את המיקום של הלייבל, נגיד זה וזה, וזה יהיה קצת יותר פנימה, נגיד פה, אני עושה את זה, ועכשיו כשאני אחזור לריפורט מנג'ר שלי, אני פשוט אעשה לו rebuild, והוא יעדכן לי את התמונות. הנה, הזיז לי אותם. אז זה מאוד נוח, מאוד אינטואיטיבי, אני ממשיך הלאה, עובר שהדוח בסדר, הדאטומים שלי נראים בסדר, העמידות התלת ממדיות נראות בסדר, והחתך שלי נראה בסדר. פה אני חושב שהתמונה קצת קרובה מדי, מזיז אותה, הכל פשוט. זהו, זה הדוח שלי. ועכשיו אני פשוט רוצה להפיק אותו. אז אני יכול לבוא לכאן, לפייל, ויש לי כאן את האפשרויות האלה להפיק דוח. בפורמטים האלה יש לי PowerPoint, Excel, PDF, טקסט או CSV. אני בדרך כלל PDF, לוחץ על PDF, רושם, דמו, ריפורט. עושה save, ומחכה. אחלה, נפתח לי הקובץ PDF שלי. אוקיי, בואו נעבור הלאה. רגע, טרסט. אז העמוד הראשון שלי, שנייה הוא יעלה. זה בעצם ה-3D PDF. דקה, הנה, עלה. זה ה-3D PDF שלי שהוספתי. מה שאנחנו רואים פה זה תצוגה תלת-ממדית של המודל, של הסריקה, ושל ההשוואה התלת-ממדית שלנו. יש לנו פה מודל טרי, בואו נכבה את הדברים כדי שיהיה קצת ברור. אז זה המודל שלנו, יש לנו את נקודות הדגימה שדגמנו, ואת הערכים שלהם, נכבה אותם, שיהיה קצת יותר נעים לראות. על המודל שלנו יש את הסריקה, ויש את ההפרש בין הסריקה לבין המודל. אפשר לשחק עם זה, זה מאוד נחמד מאוד אינטואיטיבי. לאחר מכן יש את המודל, את הסריקה, את המפת הפרשים בתלת ממד, את החתך התלת ממדי שלנו, את הדאטומים, את המדידות בתלת ממד, ואת המדידות בחתך. נכון. וזהו, זה הדוח שלנו, אפשר להפיק אותו כמובן בפורמטים שציינתי. דבר נוסף שמעניין שאפשר לעשות, יש בתוכנה הזאת, בעיקרון אם לא שמתם לב, כתבנו פה תוכנית ביקורת עכשיו. אפשר בעצם להחליף פה את הסריקה, ולהריץ סריקות נוספות. אני יכול פשוט ללחוץ פה, ללחוץ Replace Measure Data, ולהריץ קובץ סריקה חדש, וככה התוצאות שלי יתעדכנו, ואני יכול להפיק דוח מחדש. זאת אומרת, אני לא צריך עוד פעם לעשות Generate Report, אני יכול פשוט להפיק אותו מחדש. העניין שאם אני עושה את זה דרך פה, זה עובד פר סריקה, ואם אני רוצה לעבוד מנתי, לצורך העניין סרקתי 10, 15, 20, 30 חלקים, אני יכול לבוא לפקודה שנקראת Batch Process, ואז פשוט להוסיף פה כמה סריקות שאני רוצה. נגיד היה לי פה 100 סריקות, הייתי מכניס אותם לכאן, ופה אני יכול לבחור איזה דוח אני רוצה להוציא באיזה פורמט, אני לוחץ OK, ואז התוכנה בעצם תרוץ ותריץ את התוכנית הזאת שכתבתי עכשיו, על כל הסריקות שהוספתי, ותפיק לנו בצורה אוטומטית את הדוחות.
לאחר מכן, אחר שעשיתי את זה, יש אפשרות נוספת מעניינת פה, שנקראת Trend Report, אוקיי? המטרה של הדוח הזה זה לאסוף דוחות קיימים שלכם, לדוגמה, יש לכם 15 דוחות של חלק כזה, של 15 חלקים, אפשר להכניס אותם לדוח של טרנד ריפורט ולהוציא משם נתונים סטטיסטיים. זאת אומרת, עבור כל מידה שמדדתם, הוא יחשב לכם איזושהי הסתברות סטטיסטית לפי CPK או איזשהו ערך סטטיסטי אחר, יכול להראות לכם גרף מגמה של המידה וכן הלאה וכן הלאה. זה מתאים יותר לחלקים שהם יותר יצוריים. זהו. יש בתוכנה הזאת עוד הרבה פיצ'רים מעניינים, מה שהראיתי לכם זה רק את הבייסיק שלה, יש פה עוד כל מיני פקודות מאוד מעניינות מאוד נחמדות, אבל מה שהראיתי כאן זה הדבר הבסיסי שצריך בשביל העבודה היומיומית. אז רונן, בחזרה אליך. רונן? כן, סשה, תודה רבה. אני אדליק עכשיו לכולם את לא מדליק, אני מאפשר בעצם למי שיש לו שאלות, הוא יכול לשאול שאלות עכשיו. שנייה, אני allow me to for attendance. חברים, אם יש למישהו שאלה, אז זה הזמן. אפשר לשאול או בצ'אט או תדליקו את המיקרופון, ואז יוני, אתה צריך לדעת... כן, פתחתי, שלום, מה נשמע, סשה? אותך לא שומעים עכשיו, סשה. מה שלומך? היי, מה קורה? בסדר גמור. שאלה יחסית בסיסית זה, אוקיי, סתם דוגמה, במקרה של נגיד שתל, מונח, יש לו את הכפלים שלו, אני מניח שיהיה עודף וחוסר, ככה הוא יציג את זה ביחס למודל, הטבע, מחליטים מה שמחליטים אם לעשות ממוצע, אמפליטודה, מחליטים איך לכמת את העניין הזה של כמות שתלים, העומק שלהם, כמות כפלים והעומק שלהם. ענינו על השאלה. אחרי חצי שנה מגיע, אנחנו באים לאיזה ביקורת, פתאום בא ג'וק לאודיט, שואל שאלה אחרת, אני לא ראיתי את הזווית פה, רוצה לדעת על הזווית. השאלה אם יש לנו את החומר, את הנתונים הגולמיים האלה, ואנחנו עכשיו יכולים להשתמש בתוכנה אחרת או באותה תוכנה, או שעכשיו צריך לחזור אליך עם הדבר הזה. אני יודע שתמיד נחמד לחזור, אבל אם אפשר גם להמשיך עם מה שיש לנו אחרי שעשינו את הסריקה. אז בעצם אני אחזור שנייה רגע, אני אעשה איזה share פשוט. אתה בעצם שואל, אני אעשה שוב פעם share לתוכנה, דקה. אתה שואל אותי, אם אני רוצה עכשיו לחזור, אוקיי? מדדתי, היה טוב ויפה, כתבתי לך דוח, הכל היה בסדר, עוד חצי שנה, בא איזה מישהו ורוצה לשאול אותך משהו על משהו, על המידע שעשית אז. זאת אומרת, על החלק, על הסריקה שעשית אז. על הסריקה, לא על מה שהוצאתי בדוח. לא על מה שהוצאת. אז כמו שהסברתי, אני רגע אפעיל רק אותה. הסריקה הזאת זה קובץ מידע. זה בתכלס, מי שסורק הוא עושה משהו שנקרא Data Acquisition. כל עוד יש לך את הסריקה הזאת ואתה שומר אותה איפשהו אצלך, זה לא חייב להיות אצלי, זה יכול להיות גם אצלך. אז זהו, אתה יכול למדוד אותה, המידע הזה לא זז. אם אני אפתח את הקובץ הזה בפורמט טקסט, אתה תראה שם טבלה של נקודות. אבל אני יכול גם בסוליד וורק או שזה קונטרול X, כל הדאטה הזה, האנליזה? הדאטה הזה לא קשור לשום תוכנה, הדאטה הזה נמצא בקובץ שנקרא בפורמט STL במקרה הזה. התוכנות טיבם בדרך כלל לא יודעות להתמודד טוב עם קבצי מש, עם קובצים של STL, אתה צריך לקנות מודול מיוחד בשביל התוכנות האלה. זאת אומרת, בסולידוורקס יש מודול שנקרא Geomagic for SolidWorks, שאם אתה רוכש אותו, יהיה לך טאב שמה, ליד הסרפס או האסמבלי או whatever, שכתוב Geomagic for SolidWorks, ואז אתה יכול להיכנס לשם, והוא כאילו יכול לראות לך קבצי סריקה. זה דוגמה אחת. או שאתה יכול, לא יודע, לקחת תוכנת לביקורת ממדית, קצת להתנסות איתה, וזה די פשוט, כאילו די אינטואיטיבי. כל עוד יש לך, אז לשאלה שלך, כל עוד יש לך את ה-STL הזה ואתה שומר אותו, אתה יכול למדוד איתו מה שאתה רוצה. מתי שאתה רוצה,
אין שום, בין התוכנה הזאת, אתה מכניס את ה-STL ומוציא מידע. כל עוד יש לך את ה-STL, את המקור שלך, אז אתה יכול מתי שאתה רוצה, באיזה רגע שאתה רוצה לבוא ולמדוד אותו. או לעשות לו reverse engineering, מה שבא לך. תודה. בכיף. שאלות נוספות, מישהו? כן, אין לנו שאלות. אל תתביישו לשאול, אין שאלות דפוקות, יש תשובות דפוקות. בכיף. אני אשאל שאלה ביחס למה שכבר דיברנו בעבר. פעם הייתה לי שאלה בנושא של למדוד מכלול, כשיש לי בעצם לא חלק אחד, אלא יש לי בעצם כמה חלקים מחוברים, והאם אפשר לעשות את זה בקרת איכות כזה מסמך? לדעתי זה יכול להיות מעניין. כן, התנאי היחידי זה שאתה צריך שהסריקה שלך והמודל שלך ייצגו אותו דבר. זאת אומרת שאם אתה מביא מודל הרכבה, אז אתה צריך גם לסרוק את ההרכבה, כדי שתוכל להלביש אותה עליה, אוקיי? ומהשלב הזה זה אותו תהליך בדיוק, אין שם משהו שונה. מבחינת התוכנה זה לא משנה אם שמת לה הרכבה, או ששמת לה מודל של פארט, או שמת לה מודל של סרפס אפילו. לא משנה. ברגע שהלבשת את הסריקה על המודל שלך, בין אם הרכבה, פארט או סרפס, אתה יכול להמשיך לעבוד כמו שעבדתי עכשיו. שאלות? מישהו? לא להתבייש. לא, אבל אני הצטרפתי קצת מאוחר, כי הייתי באמצע השיחה. הכל בסדר. לא יודע אם שומעים אותי. שומעים. האמת שאנחנו לא הרבה פה, אני רואה בסך הכל איזה 2-3. אוקיי. אני מבין שהיום הפגישה הזאת מתמקדת על נושא של סריקות במודלים בתלת מימד. ואני מחזיק את המוצר שלכם שאיתו אני עושה סריקות. אחת השאלות שבעצם נתקלתי עד לא מזמן, שיצרנו איזושהי סריקה, זה איך בא לידי ביטוי תהליך שאם לוקחים אובייקט שהוא מאוד גדול, וסורקים מקטעים, כי ברגע שאתה לוקח את כל האובייקט הגדול, הוא מכביד על כל התהליך, ואז כבר זה גורם לאיזשהו בעיות להמשכיות של התוכנה שהיא סורקת. אוקיי, אז ככה. מה זה אובייקט גדול? אם אפשר לשאול? בערך, לא צריך מידע מדויק. תחום ההתעסקות שלי הוא בענף הרהיטים, זה ההתמחות שלנו בסטודיו, אנחנו מתעסקים בעיקר ברהיטים, ואז זה יכול לבוא לידי ביטוי במיטות, מערכות ישיבה, קורסאות. אוקיי, ואיזה סורק יש לך? האם זה סורק שאתה מבוסס מדבקות, או שזה סורק שיש לך מצלמה מרחבית ושהוא מצלם את המדבקות? איזה מין סורק, מה האופי שלו? אנחנו לא סורקים עם מדבקות. אוקיי, אז אתה בעצם יש לך סורק שהוא, כאילו שהוא סורק שהוא, אני מניח שהוא אור לבן, structure light, שאתה רץ איתו והוא מחבר לך לפי גיאומטריה, אני מניח שזה הסורק שלך. כן. אוקיי, אז ככה, אתה רוצה להימנע, אתה רוצה לסרוק חלקים, ולא את הבפנוכו. אז מה שהבעיה היא אצלך, שהסורק שלך מחבר את הפריימים שלו באמצעות גיאומטריה, אוקיי? וכדי לשמור על היחסיות הזאת, אתה צריך שיהיה לך קשר איזשהו בין חלקי הסריקה, כי אין לך אפשרות אחרת. אני לא יודע בדיוק איזה סורק יש לך, אז יש הרבה סורקי אור לבן, שדווקא אתה יכול גם להשתמש בהם במדבקות, וגם לא, או גם וגם, אני לא יודע בדיוק איזה סורק יש לך. אם יש לך את האפשרות הזאת, מה שאתה יכול לעשות, כדי להקטין את המשקל של הסריקה, זה כן להשתמש במדבקות,
כי הם בעצם ייצרו לך את הקשר בין האזורים, ורק לסרוק את האזורים שמעניינים אותך. וזה יקטין לך את המשקל של הסריקה, אוקיי? אפשרות נוספת שאתה יכול לעשות, שזה יקל לך לא על הסריקה, אלא יקל לך רק אחרי זה על זמן העיבוד והחישוב, זה אחרי שאתה סורק את הכל, פשוט תמחק את האזור שלא מעניין אותך. כי אחרי שסרקת, יש לך את היחסיות. אנחנו מבודדים את כל האלמנטים שנסרקים מסביב, כי לפעמים המוצרים יושבים על במה משתובבת, או... בדיוק. אפילו מעבר לזה, אם אתה אומר לי שאתה צריך למדוד שתי קצוות של אובייקט, ואתה לא צריך את האמצע, תמחק את האמצע. היחס ביניהם יישמר. ואז הקובץ שלך יהיה יותר קל. ואז אם אתה לא צריך את זה, אתה יכול פשוט למחוק את זה. אז זה בסריקה, בתהליך הסריקה זה לא ישנה לך, זה ישנה לך אחרי זה בתהליך כל מה שאתה עושה אחרי. כל מה שאתה, אם אתה בודק, אם אתה ממדל, אם אתה עושה את כל הדברים מעבר, זה יקל לך על זה אחרי זה. וכן הייתי בודק את האפשרות אם יש לך אופציה למדבקות, כי במקרה הזה זה יקל עליך, כי לסרוק מדבקות זה... יש סורקים, זה תלוי בסורק, בדרך כלל סורקים שהם אור לבן, שאתה יכול לחבר רק באמצעות גיאומטריה, יש להם אפשרות גם לזהות מדבקות. למעט אולי סורקים מאוד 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 פשוטים, אני לא יודע מה בדיוק יש לך, אבל כן יש להם את הפיצ'ר הזה של לזהות מדבקות. זה די סטנדרטי כמעט בכל סורק. ואז מה שאתה יכול לעשות, אתה לשים מדבקות, הסריקה של המדבקות היא ממש מהירה, זה עניין של חצי דקה, משהו כזה. זה ממש מהיר, כי הוא לא צריך באמת לסרוק, הוא רק מזהה אותם. ואז ברגע שיש לך את המדבקות, אתה יכול לסרוק פינה אחת, פינה שנייה, וזהו, וזה שומר לך על היחס בין הסריקות. אנחנו יכולים להרחיב את הנושא הזה בהמשך, ואז לעשות אולי או הדגמה או במצלמה, או להרחיב את הנושא הזה אולי אצלכם או אצלנו. אוקיי.